את מי אבא הכי אוהב בעולם? למה? חשבת פעם למה אני הכי אוהב אותך בעולם? בכלל אני ילדה שלך. אני חמודה. ואני כיפית. כולם אוהבים אותי. אז זה לא רק אני אוהב אותך. כולם. כולם אוהבים אותך? ומי הכי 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 אוהב אותך? אתה! למה אני? אתה. כי אתה חושב שאני אוהב מגבינה, וחמודון. באמת? אני צודק? כן? כן? שמח? אני שמח שיש לי אותך. אוי, בטוח. ביקוי. תוכל לשלוח לי איזה נשיקה כזאת למצלמה? נשיקה גדולה. תראה כמה שאת יפה. איך את יודעת? איך את יודעת? אני יודעת. לא יודע, לא נראה לי שאת יודעת.